Sinibak ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang kanyang defense minister na si Yoav Gallant dahil sa kawalan ng tiwala. בעיצומה של מלחמה, יותר מתמיד, נדרש אמון מלא בין ראש הממשלה לשר הביטחון. ולצערי, אף שבחודשים הראשונים של המערכה היה אמון כזה והייתה עבודה מאוד פוריה, במהלך החודשים האחרונים האמון הזה נסדק. ביני לבין שר הביטחון גלנט התגלו פערים משמעותיים בניהול המערכה, והפערים הללו נולדו בהצהרות ופעולות שמנוגדות להחלטות הממשלה ולהחלטות הקבינט. עשיתי ניסיונות רבים לגשר על הפערים הללו, אבל הם הלכו והתרחבו. הם הגיעו גם לידיעת הציבור בדרך לא מקובלת, וגרוע מזה, הם הגיעו לידיעת האויב. האויבים שלנו רבו נחת מזה והפיקו מזה הרבה תועלת. עכשיו, אני מאמין בדעות שונות, בוויכוחים פתוחים, כל אחד יודע, מי שמכיר אותי, זאת הדרך שלי לנהל את הדיונים ואת הערכות ואת ההחלטות. Papalitan siya ng kanyang kaalyado na si Foreign Affairs Minister Israel Katz. Ang bakanting posisyon naman ng Foreign Affairs Minister ay gagampanan ni Prime Minister Gideon Saar. Sa kanyang pagtanggap ng posisyon bilang Defense Minister ay nangako si Katz na ibabalik nito ang mga nadakip mula sa Gaza at sisiguruhin niyang tuluyan ng mapupuksa ang grupo ng Hamas at Hezbollah. Sinalubong naman ang malawakang kilos protesta mula sa mga mamamayan ng Israel ang desisyon. Nakatanggap naman ang halu-halong reaksyon mula sa gobyerno ng Israel ang desisyong yan ni Netanyahu. Pinuri ni Minister Ben-Gvir ang pagtanggal kay Gallant kung saan sinabi nitong hindi magiging posible ang tagumpay ng Israel hanggat kasama sa gabinete si Gallant. Tinawag naman ni opposition leader Yair Lapid na isang act of madness ang ginawa ni Netanyahu. Sa isang pahayag naman, ang White House ay sinabi nilang naging importanteng parte si Gallant ng mga negosasyon nila ng nakaraang taon, ngunit magsisikap silang makatrabaho si Katz sa mga susunod na buwan. Ayon kay Netanyahu, naglabas si Gallant ng mga pahayag na taliwas sa desisyon ng kanyang administrasyon at gabinete, idiniindi nito na ang seguridad ng Israel ang simulat sa pool na pinangangalagaan nito. אבל המשבר האמון שהלך ונפער ביני לבין שר הביטחון הפך לנחלת הכלל, והמשבר הזה אינו מאפשר המשך תקין של ניהול המערכה. לא רק אני אומר את זה. מרבית חברי הממשלה ומרבית חברי הקבינט, כמעט כולם, שותפים לתחושה הזאת שכך אי אפשר להמשיך. לאור זאת, החלטתי היום על סיום כהונתו של שר הביטחון. במקומו החלטתי למנות לתפקיד את השר ישראל כץ. ישראל כץ כבר הוכיח את היכולות שלו ואת התרומה שלו לביטחון הלאומי גם כשר החוץ, כשר האוצר, כשר המודיעין במשך 5 שנים ולא פחות חשוב מזה, כחבר בקבינט המדיני-ביטחוני במשך שנים ארוכות. Sa kanyang huling pahayag bilang Defense Minister ay sinabi ni Gallant na ang dahilan ng kanyang pagkakatanggal sa pwesto ay ang kanyang pagtutol sa iba't ibang issue ng kanyang mga kasama sa gabinete. Asur lafsher lechok mafle umushkat laavor bekneset Israel veliftor revavot ezrachim minsiya banetel igia azman leshinui. Kan bamaamad hazeh אני מבקש להצדיע לנופלים ולבני משפחותיהם, לפצועים ולנכים, לחטופים ולמשפחותיהם וללוחמי צה"ל באשר הם. אני סומך עליכם ואני מצדיע לכם.